יהודים שיצטרפו אליכם בעתיד, מהעיר הזו ומכל חלקי הארץ, ובעוד 10 שנים, שתהיו אתם בוגרים, שננהיגו את החברה הישראלית העתידית, תעשו את זה יחד. אני רוצה לבקש מכם היום, מכולכם, תמשיכו. אל תוותרו. תמשיכו בעשייה, תעמיקו את המפגש, תעמיקו את שיתוף הפעולה, תרחיבו אותו למעגלים נוספים של בתי ספר, של משפחות ושל קהילות. אתם הזרקור שלאורו ילכו רבים. אתם מודים לי שבאתי, אני מודה לכם שהזמנתם אותי. יחד נלך. כל טוב.